שלום לכם. אורי היה בחור מצליח, היו לו עסקים, דירה אחת לגור ואחת לנופש, אפילו מסוק הוא החזיק בשביל לבלות עם המשפחה. אלא שלכסף יש תכונה מרגיזה. כשאין אותו, רוצים אותו, אבל כשיש אותו, מתחילים להרגיש שזה לא זה ושצריך עוד משהו. ואורי התחיל לחפש. הוא נסע למזרח כדי לחפש את עצמו, וכשהוא לא מצא, הוא התחיל ללמוד קבלה לא מחייבת, ואפילו התנדב להגיש אוכל לנזקקים. בדיעבד מתברר שלנשמה של אורי גם זה לא הספיק. בקיצור, המסע של אורי הסתיים בבית המדרש, והוא חזר בתשובה. כשאני פגשתי אותו, הוא כבר היה עמוק בפנים. פגשתי אותו בהרצאה, או יותר נכון אחרי ההרצאה, הוא ניגש אליי, ואמר שכאדם מאמין יש לו שאלה שלא נותנת לו מנוחה. לפני שחזרתי בתשובה, הוא סיפר, הכל זרם כמו שצריך. היום יום היה כל כך רגוע ושקט, שהיה לי זמן לחשוב על משמעות החיים ועל העתיד. אבל מאז שחזרתי בתשובה, הכל השתבש, ואני לא מבין איזה היגיון יש בזה. אנחנו הרי מאמינים שהכל משמיים, נכון? אז למה כשהייתי בעולם ההוא, הכל התנהל על מי מנוחות? ודווקא עכשיו, כשאני יודע שאין מקרה ושהכל בהשגחה פרטית, דווקא עכשיו הכל משתבש. למה כששמחתי רק על עצמי, הצלחתי בגדול? וכשאני לומד לסמוך על הקדוש ברוך הוא, הכל מתנהל על רגל שמאל. זה בגלל הרקמה, אמרתי לו. מה קשור רקמה לפרנסה שלי, הוא שאל. קשור מאוד, אמרתי לו. תגיד אורי, הסתכלת פעם על תמונת רקמה מהצד ההפוך? ראית כמה קשרים יש שם? אם מישהו היה שואל אותך אם יש בהם איזה סדר, היית חותם שלו, נכון? אלא שאז הוא היה הופך את הרקמה, ופתאום היית מגלה שלא רק שיש בסדר, אלא שאי אפשר שהחוטים יהיו מסודרים אחרת. ההשגחה, אורי, דומה לגמרי לתמונת רקמה. כשמסתכלים עליה מהצד האחורי, היא נראית מבולגנת לגמרי, אבל כשהופכים צד, הכל נהיה כל כך ברור שזה כואב. אבל איך זה נהיה ברור, הוא שאל? איך הופכים את התמונה של ההשגחה? פשוט מאוד, אמרתי לו. כשמכירים את החוקים של ההשגחה, כמעט הכל נהיה ברור. ואיפה אפשר ללמוד אותם, הוא שאל? בפרשת השבוע, אמרתי לו. בפרשת מקץ, התורה מספרת על המהפך הבלתי נתפס בחיים של יוסף. איך ברגע אחד ההשגחה הופכת אותו מעבד בסיכון למשנה למלך מצרים. אלא שבין השורות יש כמה דברים לא ברורים. חז"ל קובעים שלמרות שההשגחה האלוהית סידרה ליוסף עבודה מכובדת, המינוי התעכב והוא נשאר בכלא 2 נוספות. למה? בגלל שהוא ביקש משר המשקים פעמיים שיזכיר אותו אצל פרעה. ופה בדיוק אורי מתעוררת שאלה. הרי כבר הסכמנו שהמהפך של יוסף הוא לא מקרי, נכון? ואם מדובר בהשגחה פרטית, זה אומר שיוסף זכאי וצדיק וראוי לישוע, נכון? אז אולי תסביר לי, אורי, למה בגלל שהוא פונה לשר המשקים, רק בגלל זה הישועה שלו מתעכבת 2 תמימות? אם הוא ראוי לישועה, למה להמתין? ואם הוא לא ראוי, אז גם אחרי 2 שלו ייוושע. אלא שפה בדיוק מתגלה חוק ההתמדה של ההשגחה. על פי החוק הזה, לא כל אדם שמשתדל יותר מדי נענש, רק מי שמידת הביטחון היא מנת חלקו. מי שאף פעם לא בוטח בהשם, כשהוא משתדל, הוא לא מרחיק את הישועה שלו מסיבה פשוטה. כי הישועה שלו תלויה במקריות ובטבע, ולכן אם הוא ישתדל יותר ממה שצריך, הוא לא חוטא, הוא נוהג בהתאם למדרגה הרוחנית שלו. וההשתדלות הזאת לא תגרום שתסתלק ממנו ההשגחה. למה? כי היא אף פעם לא השגיחה עליו. לעומת זאת, מי שבוטח בהשם, הוא מושגח בהשגחה פרטית, וישועה של אדם כזה, אורי, תלויה בהשגחה ולא בהשתדלות שלו. הוא משתדל רק כי ההשתדלות היא חובה. לכן, כשאדם כזה משתדל יותר מדי, הוא מתנהג הפוך מהמדרגה שלו. וההשתדלות המיותרת הזאת מצהירה עליו שהוא לא מאמין שהוא מושגח. ולכן זה מרחיק ממנו את הישועה שההשגחה הכינה לו. וזה בדיוק מה שכתוב בפרשת השבוע. מי שכשהוא עומד לפני פרעה לראיון עבודה, תולה את כל הכישרונות שלו בקדוש ברוך הוא ואומר, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. ובלי ספק אורי אדם שמאמין בהשגחה ושמידת הביטחון היא חלק בלתי נפרד ממנו, נכון?
אז זהו, לאדם כזה אסור לבקש פעמיים משר המשקים שידאג לשחרור שלו, כי זה מנוגד לאמונה שלו. אם הוא בכל זאת עושה את זה, הישועה שלו מתרחקת ומתעכבת 2. כן, אמר לי אורי, אבל איך זה קשור לשאלה ששאלתי אותך? פשוט אמרתי לו, כשאדם חי בעולם בלי אמונה, ההשתדלות המרובה שהוא עושה תואמת בדיוק את המדרגה הרוחנית שלו. אצל אדם לא מאמין, ההשתדלות היא התנאי להצלחה. לכן, לפני שחזרת בתשובה, המאמצים הטבעיים שהשקעת, הביאו לך אושר. אבל עכשיו, אחרי שחזרת בתשובה, אתה הרי כבר מאמין בהשגחה פרטית. אתה כבר יודע שהכל ממנו, נכון? אז זהו אורי, מאדם כזה דורשים להתנהל בצורה שונה לגמרי, בהתאם למדרגה החדשה שלו. לכן, אם למרות שהיום הוא מאמין, הוא עדיין משתדל כמו בעבר כשהוא לא האמין, זה מרחיק ממנו את השפע. כשאנחנו חוזרים בתשובה, אורי, אנחנו עוברים 2 תהליכים. אחד מיידי ואחד מתמשך. חיצוני ופנימי. השינוי החיצוני זה כשאנחנו מתחילים לקיים מצוות, וזה החלק המיידי והיותר קל. השינוי הפנימי הוא גם ארוך יותר וגם קשה יותר. לשנות את החשיבה שלנו, להחזיר בתשובה גם את השכל, וזה אורי לוקח הרבה יותר זמן. לכן, כשאנחנו מתחילים לשמור מצוות, אנחנו אמנם משנים את המעשים, אבל המחשבה עדיין הרחק מאחור. בתחילת הדרך שלנו, הידיים כבר מאמינות, אבל הראש עדיין שם. לכן, בגלל הידיים, אנחנו חושבים שמגיע לנו להיות מושגחים, כי אנחנו מקיימים מצוות, אבל בגלל הראש, זה לא באמת קורה. זו בדיוק הסיבה שלמרות שיוסף אומר, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה, זה קורה רק ויהי מקץ 2 ימים. למה? כי יוסף שינה מההנהגה שהוא רגיל לה, הוא פעל בניגוד לחוק ההתמדה. אתה מאמין, זו הדרך שלך, לכן כשאתה פועל בניגוד לאמונה הזאת, ההצלחה שלך מתעכבת. אתה לא מאמין? אז ממילא הכל תלוי בך, לכן אם תתאמץ יהיה לך, ואם לא, לא. אז רגע אהרון, אורי ממש התקומם, רגע, אז אם מי שמאמין נענש כשהוא לא מאמין, ואם מי שלא מאמין לא נענש כשהוא לא מאמין, אז לא עדיף לא להאמין מלהאמין? תלוי על איזה חלק אתה מסתכל, אמרתי לו. בזמן העבודה, אולי ללא מאמין יותר קל. אבל כשהישועה מגיעה, זה כבר סיפור אחר, ויוסף הוא ההוכחה. אם יוסף לא היה מאמין, הוא אולי היה משתחרר 2 קודם, אבל חוזר להיות עבד. אבל בגלל שהוא כן האמין, הוא אמנם נשאר עוד 2 בפנים, אבל כשהעונש נגמר, הוא הפך למשנה למלך. אז מה עדיף אורי? שבת שלום.